זה משנה לך? לא, אצלי אתה חושב שאת עיתונאית. אזרחית. אזרחית שאכפת לה. היא מקימה את... זה משנה לך? לא, אצלי אתה חושב שאת עיתונאית. אזרחית. אזרחית שאכפת לה. היא מקימה את... זה משנה לך? לא, אצלי אתה חושב שאת עיתונאית. אזרחית. אזרחית שאכפת לה. היא מקימה את... אזרחית. אזרחית שאכפת לה. היא מקימה את...